Hello, mga girls ko. Say shalom, Miriam. Ayan. של החיים שלי בפורש. מי? מי זה? מי? אני רוצה לראות. מי? אני? אני ככה התעוררתי בבוקר, גברת. אני קמתי בבוקר, שמתי את הכובע על הראש ויצאתי. מה? בקלי קלות? מה זאת אומרת? אני באמת? אה, לעשות! לעשות! עץ! עץ! חברים וחברות, תודה שהגעתם, תודה שהתעוררתם. איזה יופי אתם נראים מפה, זה מרגש. חברים, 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 אני כבר מתרגש, מתרגש, מתרגש להזמין את האומנית המטורפת הבאה. Thank you.
פיוז, מגניב. ניהו. אם אני אומרת לכם, יויו מדבר בסינית. ניהו. אני לא מבינה שום מילה בסינית. אני אנחת על הטאבלט הזה שוב, ונראה מה יקרה. ניהו, תודה. שבו שבה ו... Maria,
שנקרא מונסטר. בהזדמנות הזו נספר שהגדלי מגמת ההיפו יעלו Bye.